זו לא עוד פרסומת. זו הפרסומת שתגרום לך לקבל החלטה נכונה עבור הבית שלך. רוצים לבנות את הבית שתמיד חלמתם עליו? לשפץ או להגדיל את הבית? אבל אתם מתלבטים באיזה קבלן לפתוח? מיראל שלום פרויקטים. נחסוך לכם כסף וזמן יקר בפרויקט הבא שלכם. אנחנו כאן למעלה מ-20 שנה, מקשיבים לצרכים שלכם, מלווים אתכם בתהליך, דוגלים בשירות ואמינות, מביאים לכם את הצוות המקצועי ביותר בשוק, כדי שתוכלו לישון בשקט בלילה גם לאחר סיום הפרויקט. מיראל שלום פרויקטים. כי על הבית שלכם לא מתפשרים.